משהו? אתה לא מאמין מה ראיתי עכשיו. הלזרים נכנסו לתוך המכונית בהליכה שפופה עם מזוודות. מוזר, לא? לא, מה שמוזר זה שאת עוקבת אחריהם, שושנה. יכול להיות שהם יצאו לחופשה, והם לא הציעו לנו להצטרף? אפילו שהם יודעים שיורם ודובי במחנה עכשיו ושבוע אנחנו בחופש? כנראה שהם לא כל כך רצו, שושנה. או שמצד שני הם שכחו. אתה מבין מה זה אומר? לא, מה זה אומר? תתני לי רמז. שאנחנו נצטרף אליהם על אפם ועל חמתם. לא דיברת עם שלומקי, הוא לא אמר לאן הם נוסעים? לא, אני ושלומקי לא מדברים על דברים אינטימיים. אני יודעת, הם נסעו לצפון. בטוח! הם נסעו לצפון, הם תמיד נוסעים לצפון. לא, רגע. הם נסעו לדרום בטח, כי הם יודעים שאנחנו נחשוב שהם נוסעים לצפון, אז הם שינו את זה. לא, רגע, הם כן נסעו לצפון, כי הם חושבים שאנחנו נחשוב שהם נסעו לדרום בגלל שהם נוסעים תמיד לצפון, אז הם בצפון. שושנה, את רוצה לצאת לחופשה? בואי נצא לחופשה בלי שום קשר ללזרים. הייתי רוצה, אתה יודע את זה, אבל זה חזק ממני. לך תברר, לאן הם נסעו כבר, אתה עוד פה. לא, אני שם. אורנה, רוצה חביתה חונטוזית? מה זה חביתה חונטוזית? כמו חביתה רגילה. מה שהופך אותה לחונטוזית זה שברגע שאתה מקפיץ אותה... קופיקו! אם היא נדבקת לתקרה, היא לא מוכנה. מוכנה! קופיקו, מה אתה עושה? עד שאמא ואבא יחזרו אלינו כיכר של חביתות. לך תפתח את הדלת. את ילדה ממש עצבנית, את יודעת? דווקא יפה לך טוב החביתה. היי, אברום! רוצה חביתה? לא, תודה קופיקו, אני לא רעב. שושנה הכינה סטייק לארוחת בוקר, אמרה שזה נותן כוח. אתה יודע פה שלומקי, אני צריך לשאול אותו זה כמה שאלות. אבא לא פה. מה? אבא לא פה? אבא לא פה. מה עם תמר? גם אותה אני צריך לשאול את זה כמה שאלות. גם תמר לא בבית. שלומקה ותמר לא פה ביחד. מעניין, איזה צירוף מקרים. ממש לא, הם פשוט נשאו... קופיקו! מה? תסדר שולחן. קופיקו, שולחן בסדר גמור. נסו לאן, קופיקו? אני באמת לא יודע. אולי אורנה יודעת, נכון? פום, אתה כזה חטטן. מה חטטן? מה אכפת לי שלומקה שושנה? שושנה, היא שלחה אותי לפה, תנו לי איזה תשובה. אני חייב לעשות עם איזה פיסת מידע, תנו לי איזה כיוון. צפון, לא צפון, דרום, מזרח, ירושלים, הרי ירושלים, לא, תנו לי איזה מקום. לא, לכנרת, לאן אני נסעתי? מכיר את הבעיה? שמורת יהודיה. בדיוק, אתה יורד בשמורה. נחל זוויתן. נכון, אתה רואה את הנחל, אתה הולך לעץ הענק הזה שם. איפה שהגשר? בדיוק, הגשר. איפה שהגשר זה שם? ממש לא. איזה מוכשר אני. אברום, אולי בכל זאת חביתה? טבעוני, מצחיק מאוד. זה בפנים, נו, אתה רואה משהו? לא, איזה רואה כלום מגעיל, שושנה. יש שם שקית כזאת ורודה, אני רואה, זה של תמר. זאתי? כן, זה השקיות האקולוגיות שלה. מה זה? חופשה חלומית רומנטית במדבר. לא נראה לי שזה שם. מה זה? תביא את זה. מי ייסע למדבר? שושנה. תביא את זה בבקשה. חם, מדבר. אוקיי, תביא לי את זה בבקשה. שלומקה ותמר. עכשיו! חופשה חלומית במדבר. אני לא מאמינה, נו. אתה לא מבין, זה אפליה, הם נסעו למדבר! עכשיו אנחנו יודעים איפה הם נסעו... למה הם נסעו למדבר? אלוהים ישמור, קח את זה, זה כל נוסעים למדבר. ואתה חשבת שהם בכנרת. אני לא חשבתי כי לא אכפת לי. טוב, אז מסתבר שהם דרומיים, ואני חשבתי שהם מצפינים. מדהים מה שאפשר לגלות על אנשים דרך הזבל שלהם. מבחינתי זה קצת יותר מדי אינפורמציה. טוב, מבחינתי יש לנו 30 דקות ויצאנו. רות, סוף. שושנה. איך מכל הזבל מצאתי דווקא את הפלייר הזה? איך מצאתי את הפלייר הזה בכלל? מה אני עושה עכשיו? מה אני... קופיקו, אולי תעזור קצת במקום לשבת ולראות טלוויזיה? אורנה, אולי תפסיקי לחפור. הופה. אתה גם מלכלך וגם לא עוזר לי לנקות?
בוא, אני אעזור לך, אני אנקה אותך קצת, בוא. מה את עושה? מה את... מה זה, הצביעות מה זה, יש לך בראש באוזן, בוא, אני אוציא לך, בוא. תראי עוד רוצה, הנה. בוא. אני התקלחתי חודש שעבר, די. רוצה בננה? נמצוא בננה. בגדול, בגדול. הופה. הרבה ויטמין C. קופיקו. אסון! אסון נפל על אלגנים, שושנה! היא גילתה על החופשה החלומית של שלומקה ותמר! היא גילתה שהם נוסעים למדבר, היא רוצה לנסוע למדבר, היא גילתה את זה! אני אברום הקטן, מה לי ולמדבר? אני שקצת חול עושה לי דמעות בעיניים, קצת חול עושה לי גזמה ברגליים, אני לא טיפוס של מדבר, אני טיפוס של יער! גמל יטרוף אותי מהלשון הגדולה שלו, יאכל אותי לחוצה! תגיד, אברום, היית פעם במדבר שאתה כל כך מפחד? לא. אבל איך שושנה גילתה שהם נסעו למדבר? קופיקו, אנחנו חיטטנו בזבל. מה? שושנה, כשהיא ננעלת על משהו, היא כמו תנין. קרק! קרק! זה לא טוב. ממש לא טוב. רגע, ושושנה הייתה פעם במדבר? נראה לך? היא קצת שמש והיא הופכת להיות עגבניה פורחת. יש לי רעיון. אם שושנה אף פעם לא הייתה במדבר, אז אין לה מושג איך הוא נראה. ואנחנו נארגן לה חופשה חלומית עם כל הפינוקים וההפתעות, כמו שיש רק באמת במדבר. אז אברום, תן את המפתחות של הבית שלך. נו, תן. קדימה. קדימה, חופשה. יואו, איך אני מתרגשת, אברום! כי זו פעם ראשונה במדבר? לא, כי הולכים לפגוש את שלומקה ותמר. שושנה. כן. אני רוצה תכסי עם זה את העיניים. אברום, אתה הולך לחטוף אותי? כן, שושנה, אני שייח בדואי שמאוהב בך קשות ורוצה לקחת אותך לבית אהבה שלי. אברום, אתה עדיין מצליח לרגש אותי לפעמים, אתה יודע? שים. אבל אל תזיזי, שושנה. בסדר. בסדר? כן, סע! למה עצרנו? מה? לא, שושנה, מה פתאום עצרנו? לא, הכביש הוא כל כך חלק שזה מרגיש כאילו אנחנו עוצרים. הנה, את מרגישה? הנה, עכשיו זה קצת משובש הכביש. הנה, עוד יותר. וואו, כן. תיזהר שם. כן. שושנה, אולי תשני קצת? תגיד לי את זה כמו שייח בדואי. שושנה, יא אחבי, יא חבתי, אהתי, יא רוחי, יא גוזי. אולי תשני כבר, יאללה, תשני כבר. בסדר, אני אשאללה עכשיו. בסדר, נכון? כן, יש לנו דרך ארוכה. מה זה, איך הוא נוסע שם, אנשים נוסעים שם. וואו, אחלה צימר. חבל על הזמן. רק עוד פרט אחד קטן, אבל חשוב. הנה. בואו נדליק קצת את התנור, נחמם את האווירה, כן? הולכת להיות לשושנה יופי של חופשה חלומית. חלומית ביותר. היי, וואו, מה זה, איך אתה נוסע? נהגים, חושבים שהם נוסעים למדבר, יכולים לנסוע ככה. אברום, בוא! כן, מוכן, תעלו. הגענו? כן, הנה. הגענו, שושנה. יופי, נוכל להוריד את זה? يا ابني نروح القوصي عطلوا مردان אני חוטף אותך, מה קרה לך? אנה בחיבק, יא גוזי. טוב, שושנה, הגענו למדבר. יופי. זה כיף לנו. אהלן וסהלן, ברוכים הבאים למדבר.
Welcome, my friends. Welcome. הנה שושנה, תכף תורידי את הכיסא עיניים ותראי את המאהל הקסום של אבו חמודי. אבו חמודי. כן, אבו חמודי הוא המארח הכי טוב במדבר. איזה יופי, שושנה, איזה הפתעה. כן, יפה פה? ממש. הנה, אנחנו ניכנס למאהל. הנה, תראי, נחמד. לאן אתה לוקח אותי? זה המאהל הכי שבמדבר. זה רומנטיקן. אוי, זהירות, שושנה. הנה, רגע. אני אוריד לך. מוכנה? כן. מוכנה? בבקשה. זה אוהל. חם פה רצח. לא שמעו על מזגנים? שושנה, את במדבר, מה מזגנים? את רצית לראות איפה שלומקה ותמר הולכים? הנה, הגענו, את צריכה להיות מוקסמת. אני מוקסמת, אני נדהמת, אני בעיקר מזועזעת. למה, שושנה? זה האוהל הכי טוב שיש, יש פה הכל. שבי, יש הכל פה. אני מוכנה לתת לזה עוד צ'אנס. אתה יודע למה? למה? כי אני הרפתקנית, מלידה. חוץ מזה, אם תמר יכולה ליהנות פה, אז גם אני יכולה. בוא נפתיע אותם, בוא נבוא לאוהל שלהם. לא, מה עכשיו את רוצה להפתיע אותם? שושנה, למה להטריד? רק הגענו. את בטח רעבה. יש להם פה סרוויס, אוהל סרוויס. די. אחלה אוכל. אני הולך לברר מה יש לאכול. לא, אנחנו יודעים מה יקרה, אתה תבוא בידיים ריקות, אני מצטרפת אליך. לא, שושנה, אל תצטרפי, אנחנו במדבר, יש סופת חול בחוץ, את לא יודעת איזה סופת... וואו. איזה סופת חול רצינית, כן. ואת יודעת מה זה עושה לשיער שלך, שושנה? בטח. אני בעצמי, אני אשרוד את זה. אני פה, אל תדאג. וואו, איזה סופות חול יש בחוץ, שושנה! מה? שושנה רעבה, מה עושים? שושנה רעבה. זה סימן שהיא חיה, אל תדאג, אני אכין לה משהו לאכול. מה, כבר תכין לה משהו? אנחנו במדבר, מה תכין לה? חביתה חונטוזית? ברום, מספיק לדאוג. היא תקבל אוכל בדואי אצלי אורגינל מהמטבח של אבו חמודי המקורי. הנה, לפני שהיא תבוא לחפש אותי, אמרתי לה שיש סופת חול בחוץ. כנס. וואו! אבו חמודי, אתה יודע, וואו! הוא השתגע הברום הזה, שירות פה. סבלנות, שושנה, זה סבלנות בדואית, הכל יגיע, הכל רגוע, הכל בסדר. באמת תודה רבה לכם. וואו, אתם יש לכם זמן? וואלה שושנה, יש אצלנו משפט חכם שאומר, הפזיזות מן השטן. וואו, איזה משפט, וואו, מדהים, לא שמעתי עוד דבר כזה. לנו יש משפט אחר שאומר, מי שלא עובד מהר, לא מקבל טיפ גדול. וואלה, יאללה, תפדלו, תאכלו, בתיאבון. תגיד, אבו חמודי, מתי סופת חול הזאת נגמרת? אני מתה לצאת החוצה. לא, אני אמרתי לך, אבו חמודי אמר לי, נכון שסופת החול עכשיו זה כל... אנחנו הגענו באמצע העונה של סופת החול, רק סופת חול במדבר. עכשיו אני רוצה שנבקר את החברים שלנו. שושנה, הם בטח בבאו, הם נהנים מעצמם, נו. את מדברת על הזוג החמודים האלה, שלומקה ותמר. כן. וואלה, איך שהם נהנים, וואי. באמת? ממה הם נהנים? נהנים מהאוכל, האווירה, הופעות. שמעת? הופעות? יש הופעות? אני גם רוצה. יש הופעות? גם אני רוצה לשמוע הופעות. אנחנו נסדר לכם פה הופעה על הכיף. יופי, אני שמחה. על הכיף כיופה. אתה מסדר לנו הופעה? הופעה על הכיף כיפק. סליחה. יש הופעה? טוב, אנחנו. תיזהרו מהחומוס, נשפך לי המון פלפל. מים? אני אלך לארגן מים? אבל סבלנות, ייקח הרבה זמן המים. אולי עדיף שלא. ברוכים הבאים למופע של אבו חמודי וחבורתו. מוכנים? קדימה! ביחד! יא סלאם! הופ! איזה שמח! הלאה!
אני לא חושבת שאני שומעת כבר. סליחה, אתם הבטחתם מופע עם גמלים. איפה ריקוד הגמלים? איפה הגמלים? וואלה, את צודקת, הגמל נגמר לו הדלק בדבשת, אז הוא הלך למלא אותו. במקום זה אנחנו נלמד את הגברת שושנה לאפות פיתות. אני הולכת לאפות פיתות? שימי לב, לוקחים את הבטיק הזה, מגלגלים אותו מיד ליד, מצד לצד, אבל תיזהרי שלא יצאו לחורים, שושנה, כן? ואנחנו ממשיכים לגלגל אותו, דופקים ככה, יפה, יפה. ועכשיו לוקחים את הביתה, ומכינים וזורקים אותו באוויר. סליחה, גברת שושנה, ואחרי שלמדנו לעשות בידות, נלמד לעשות קאווה. גם יפה לך בידה. ואז את דופקת, טוחנת במטחנה, מה קוראים אותה? שכחתי קוראים אותה? טוחנת, טוב, עד שנהיה דק, וזהו, הקאווה מוכן, וטוב, מספיק, לא צריך יותר, זה מספיק, חלאס, מספיק. שושנה, חלאס, מספיק, נו. חלאס, שושנה, רק את הקפה, הוצאת לו את הנשמה. עכשיו לוקחים את האבקה ושמים אותה ככה, מפזרים טוב בתוך הפינג'אן, סוגרים וקדימה, אדון מוזג לגברת, בתיאבון. את רואה, שושנה, גם פה מכבדים את הנשים. כיף לי. וואו, אברום, איזה מקצוענות. וואלה, זה הקפה הכי טוב ששתית בחיים שלה. לרוויה. מה, חסר סוכר? לא מבין. מה זה הדבר הזה? אלוהים ישמור, אני לא יכולה יותר. אין, אני אומרת לך, הכל בכוונה פה. הם הולכים לכל מיני מקומות נידחים, על מילה שהם יודעים שאני לא סובלת את זה, ואני סובלת! שושנה, בואי נירגע. בואי נלך לישון, נתעורר מחר בבוקר, נארוז ונחזור הביתה, בסדר? בסדר, אני הולך לישון. איזה מצחיק מה שהיה עם שושנה והפיתות. נכון. וואי, אני ישנתי כל כך טוב, מה השעה? מאוחר, אני עוד מעט צריכה ללכת לקייטנה. טוב, אז אם את הולכת לשם, אז תגידי להם שם בפינת החי, שאני אבוא אחר כך להחזירי להם את הגמל. גמל? על מה אתה מדבר? מה זה? מי השאיר את הדלת פתוחה? מה, אתם לא יודעים שאסור להשאיר דלת פתוחה כשיש גמל אבל בבית? צופיקו, אין גמל בבית. אוי, על מה הוא מדבר? אברום, די, חמוד לי. אברום, אתה משהו. אברומי, אתה מדגדג אותי. אברום, די, מה אתה עושה? אני לא מאמינה לך. אני לא מאמינה, מה קורה פה? לא יכול להיות שזה קורה. לא יכול להיות שזה קורה. לא, שושנה, אני יכול להסביר. אנחנו בבית שלנו! אברום, אתה הולך לשלם על זה? לא חשבתי אחרת. אתה הולך לשלם על זה! אני יכול להסביר. אתה יכול להסביר! מה הוא עושה פה? איך הוא הגיע לכאן? אני מה, זה מי זה? קופיקו חמודי, אה? קופיקו! בואי נקוף, אני אתפוס אותך! מעלית. שלום. בוקר טוב, שושנה. אנחנו בדיוק חוזרים עכשיו מחופשה קסומה במדבר, שמעתי. רגע, שושנה, את ידעת ואת לא ניסית להצטרף אלינו? מה, את חושבת שאין לי חיים? שאני כל הזמן רודפת אחריכם לכל מקום? נו, באמת. בוא נלך הביתה. מה זה? למה אתה לבוש ככה? הכנות לפורים. שוב, בטח.